טוב, היום אנחנו נדבר על נושא מאוד מאוד חשוב. הנושא האדיר והגדול, שבעצם אני שואל אתכם היום שאלה, והתשובה על השאלה תהיה, כל העסק שלנו בעולם הזה. כל מטרת המצוות, כל העסק בעולם הזה, ככה כותב הגאון מווינה, הוא אומר שזה עיקר החיים של הבן אדם. אני אשאל אתכם שאלה. לפני 2000 שנה, מה היה האוטו של הבן אדם? מה היה הרכב של הבן אדם? לפני 2000 שנים, מה היה? סוס, עגלה, חמור, גמל. נכון? יופי, שימו לב טוב עכשיו. בן אדם נמצא בחניה של הבית שלו. מה היה לו שם? חמור נגיד, בסדר? הוא יוצא לכיוון החניה, הוא רואה שני אנשים אנונימיים, לא מכיר אותם. תקשיבו טוב, אני אשאל אתכם שאלה עכשיו. שניהם נמצאים כל אחד עם החמור שלו, עם האודי שלו. אתה מבין? כל זה עם המרצדס, זה עם האודי. שני חמורים. והוא רואה שזה שבצד שמאל, הוא רואה שהוא נמצא שם עם החמור שלו. אתה יכול לשים את זה פה, הלאה, זה פה, פה. הוא רואה שהוא נמצא על החמור שלו, סליחה, ליד החלום, הוא רואה שהוא נמצא ליד החמור שלו. והבן אדם הזה שנמצא ליד החמור, יש על החמור שלו מסע. החמור, אתה יודע, עם מסע עליו, הוא בדיוק רוצה לפרוק את המסע. הוא צריך עזרה. מי יכול לעזור לו לפרוק את המסע? מצד ימין הוא רואה את הבן אדם השני, גם עם חמור. החמור הזה אין עליו כלום. והוא בדיוק רוצה לטעון אותו במסע. לשים עליו מסע וכדי ללכת. והוא גם צריך עזרה. מי יכול לעזור לי להרים? שואלים רבותינו הקדושים, שניהם צריכים עזרה. למי המצווה לעזור קודם? אתה אומר החמור שיש עליו מסע. למה? חזק. רבותינו אומרים שהחמור הזה עכשיו הוא בצער. צער בעלי חיים מדאורייתא, נכון? אז יש פה חמור בצער, עדיף שתפרוק מעליו את מה שיש עליו, את הפסקיות, את המסע, מאשר החמור הזה שעכשיו צריכים לטעון אותו. בסדר, אחר כך תעזור, אין בעיה, אבל קודם כל למי? לחמור, תפרוק ממנו את הכאב, את הצער שיש עליו. הבנתי, יופי. עכשיו אותה שאלה. שני חמורים, שני אנשים, להבדיל, כן? פעם אחת הייתה איזה מישהי, אמרה לבעלה, בעלי היקר, בעלי היקר, השנה, מחר זה היום, יום נישואים העשירי, 10 שנים אנחנו ביחד, חיים שלי. בוא נשחט כבש, בוא נשחט כבש. אמר לה, מה השם הכבש על הטעות שעשה החמור, תגידי לי, מה השם הכבש? בקיצור, שני חמורים, שני אנשים, אותו ציור, זה עם מסע, זה בלי כלום, רק שזה עם המסע הפעם, זה בן אדם שאתה מאוד אוהב אותו. והחמור שלו יש עליו מסע והוא רוצה לפרוק את המסע ממנו. והאדם השני, מישהו שאתה לא אוהב, בלשון המעטה. חברה שהייתה פעם חברה ודיברה עלייך ואת לא מדבר איתה וצונת אותה. שם ישמור. לא אוהבת אותה בכלל. לא שונאים יהודים, כן? אבל שונאים את המעשים, בסדר? היא איתה בקצר. והיא החמור שלה אין עליו כלום. חמור שלו אין עליו כלום. הוא רוצה בדיוק לטעון אותו במסע. למי לעזור קודם עכשיו? לאוהב? מה זה אותו דבר? תסביר. אתה אומר, החמור... רגע, שנייה, אז אתה אומר משהו אחר עכשיו. היה חמור שיש עליו מסע, אמרת לי, החמור שיש עליו מסע. כי הוא סובל. החמור שיש עליו מסע, יש שם מישהו שאתה אוהב מאוד, והוא נמצא ליד החמור, רוצה לפרוק ממנו. עכשיו לעזור גם לחמור, עוד שמע, יש פה מישהו, אתה מסוכסח, עדיף תעשה שלום. כן? אתה אומר, איך אתה לשלום? אז לעזור פתאום לחמור השני, זה שצריך רק לשים עליו מסע, מה עם החמור שסובל? אתם איתי חבר'ה בשאלות בתשובות? יופי. רבותינו הקדושים אומרים, תקשיבו טוב טוב, התשובה הזאת זה התשובה של החיים שלנו. רבותינו הקדושים אומרים, לך תעזור למי שלא בא לך עליו. לא בגלל השלום. לא בגלל השלום. אז למה לעזור לו? אומרים רבותינו הקדושים, כי עדיף לאדם לחוף את היצר, שאומר לך לא לעשות את זה.
מה שיצר הרע אומר לך לא, תעשה. כמה פעמים אדם נכנס למקלחת בחיים שלו, והוא רואה שהשומפו נגמר, מה רוב הגברים עושים? ממלאים מים. למה? מה אומר לי? שמע, רב, יש עוד קצת שמפו שם. איזה שקרה. הרי אתה יודע שאשתך תעיף את זה לפח או אמא שלך. מה אתה מבלבל את המוח? רק מה עושה לנו יצר הרע? אומר לך, שמע, תשתמש בזה עוד. כי הוא יודע שאם אתה תשים את זה בפח ותלך להביא עוד שמפו אחר ותחליף, אתה מתחיל לעבוד על המידות שלך. וזה לא מתאים לו. כי אומר הגאון מבילנה, עיקר חיות האדם. תשמעו את המילים. עיקר החיים של האדם. הוא להתחזק תמיד בשבירת המידות. ואם הוא לא עושה את זה, למה לא חיים? קיבלת חיים פרש. מה זה שבירת המידות? מה שלא בא לך. מה שקשה לך. שבור את התאה והשמירת הברית. קשה להם הצניות, פעמיים בשבוע. אין לה כוח לעוזר לאמא. בדיוק היא עשתה את הציפורניים עכשיו. בדיוק היא עשתה את הציפורניים. יש לה אומרת לה, יסמין, את יכולה לבוא לעזור לי עם הכלים? כלים? היית אומרת לי אתמול. לא, היום. אומר בורא עולם, היום! היום בקולו תשמעו. עכשיו אני רוצה לשבור את תשברי את היצר. אבל הרב, אין הרבל. אצל השם יתברך יש מתנות למי ששובר את יצרו. מי ששובר את התאוות. עדיף לחוף את היצר, עדיף לחוף, לשבור אותו ולעזור לשונא, ולא לעזור לאוהב, וגם לא לעזור לחמור שעכשיו מצטער. כי זה עבודת השם שלנו, רבותיי. עד כדי כך שבפרשה האחרונה רבותינו אומרים על הנזיר, תקשיבו טוב טוב, יין מותר לשתות? יין מותר לשתות? נכון מותר? כשר מותר. היו כמה אנשים פעם באיזה פאב. פאב זה ראשי תיבות, אתה יודע? פה אין ברכה חזק, תשים את זה בלייק. היו כמה, אתה יודע, ליד הבר, יושבים, שותים, אתה יודע, תל אביב פה בבימה, אני יודע, פה באזור. וואו, וואו, אי אפשר לנסוע שם. ופתאום איזה חב סגל השני אומר לו, אחי, מאיפה אתה? תוך כדי שהוא גמור כזה, אתה יודע, שטוי, מת. הוא אומר לו, וואלה, מתל אביב. אומר לו, די. אומר לו, מה? אומר לו, גם אני. אומר לו, יופי. אומר לו, איזה רחוב אתה? אומר לו, רבי עקיבא. לא יודע מי יש פה בתל אביב, אבל נגיד. אומר לו, די. יש פה? די. אומר לו, מה אתה אומר? למה? אומר לו, גם אני. אומר לו, מה, אתה רציני? אומר לו, מה, איזה בניין, איזה מספר בניין אתה? אומר לו, ארבע. אומר לו, די. אומר לו, מה? אומר לו, גם אני. אומר לו, מה, אתה רציני? איזה קומה אתה גר? אומר לו, קומה שישית. אומר לו, די. עכשיו, כל הבר, תודה, כולם שם באורות. מה, איך זה יכול להיות? אומר לו, גם אני. אומר לו, מה, אתה רציני? איזה מספר דירה? אומר לו, 24. אומר לו, די. אומר לו, מה? אומר לו, גם אני. היה שם מישהו אומר לברמן, איך זה יכול להיות? שניהם גרים באותו בית. אומר לו, זה אבא ובן, שני מסטולים, באים לפה. הם גמורים לגמרי, אתה מבין? שותים, משתכרים. אז יין, מותר לשתות יין. אבל במינון נכון. בא נזיר, אדם, אומר, אני 30 יום לא נוגע ביין. תקשיבו טוב, חשוב מאוד מה שאתם שומעות עכשיו, מה שאתם שומעים. 30 יום מזיז את היין, לא נוגע בו. הרי יין מותר. אתם יודעים מה התורה אומרת על זה? נזר אלוהיו על ראשו. אומרת התורה הקדושה, עכשיו בורא עולם נוחת עליו. עכשיו בורא עולם נצמד אליו. הולך איתו לכל מקום. למה? פרשת מתאווה. אבל זה מותר יין, איזה תאווה. זה כמו שאני מגיד, אני לא רוצה, הוא אוהב מאוד תפוזים או מנגו, לא משנה מה. אומר, אני לא שותה 30 יום. לא הבנתי, עכשיו בורא עולם יבוא אליו? כן. אתה יודע למה? לא כי הוא הניח תפילין, לא כי הוא שמר שבת, כי הוא שבר תאווה שהוא אוהב אותה מאוד. אבל יין זה מותר, אז מה? אז אם דבר שהוא מותר, התורה אומרת, איש או אישה, כי יפלי לינדור נדר. וואי, זה פלא אדם הזה. מה זה אדם שמקבל 30 יום שמירת הברית? מה זה אדם שמפסיק לעשן בשבת? מה זה אדם שסוגר את העסק בשבת, והתאווה אומרת לו, אתה תרוויח, ויצרה אומר לו, אתה תרוויח, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה מפסיד. אתה בעין רואה רווח, אבל בברכה אתה רואה הפסד גמור, אחי. חור בכיס, מגלגל 200 אלף חור בכיס, אין כסף. מה זה אדם, איש, שני, ככה, חברים, זוג, חברים ביחד, אומר לה, שמי, זהו, אנחנו שומרים נגיעה עד החתונה. וואי, וואי, שמירת התאווה, וואי, וואי. מה זה אישה או גבר שרוצים להתחתן מעורב, ואומרים לבורא עולם, אני רוצה מעורב, אבל בשבילך אני לא עושה את זה. וואי, וואי. אם הקדוש ברוך הוא על 30 יום יין, שזה מותר יין, אומר השם, אני בא אליך, כי נזר אלוהיו על ראשו, בורא עולם בא, אומר, על שייך, נזיר עוקף את הכהן הגדול. אם היינו מבינים מה זה כהן גדול, היינו נופלים עכשיו. נזיר עוקף את הכהן הגדול.
ומה בורא עולם אומר? אפילו שזה דבר יותר, אני בא אליך, כי שברת את העצר. למה קם בבוקר להניח תפילין? חוץ מלהניח תפילין שזה מצווה בפני עצמה. קמים בבוקר לשבור את היצר. הרי מרן החידה כותב, הבא להורגך, השכם להורגו. הפשטות, אם חס שלום מישהו בא להרוג אותך, תשכים, תהרוג אותו, אתה שואל אותו, הוא ירוג, ירצח אותך הוא. שימו לב טוב. אומר מרן החידה, אבל מי זה תמיד רוצה להרוג את האדם? מי זה השונא הגדול של האדם? יצר הרע. הוא רוצה להרוג את כולנו. עם התאוות. הבא להורגך, אם אתה מרגיש שיצר הרע תופס אותך, קולה אותך, הבא, שמירת העיניים, שמירת הברית, לשון הרע, תופס אותך בכל מיני דברים, את עושה שטויות, לא יודע, גם אותך, לא נופלת בכל מיני דברים. אני לא מצליח, הרב, אני מחור לאימורי, מחור. הבא להורגך, אתה מרגיש שיצר הרע אומר, יגמור אותך, השכם להורגו. מה זה השכם? קום בבוקר, תתפלל שחרית. תשכים לתפילת שחרית. אתה תשבור את יצר התאווה של השינה, אתה תשבור אותו. יש אנשים, קשה להם לחייך. הוא נולד ככה. הולך ברחובות כאילו זה מאפיונר אחי עם כובע הפוך, נייק וזה, מה קרה לך אחי? תחייך לאנשים, לא יכול הבן אדם, אין. עד שהוא אומר לשתות בוקר טוב, 42 דקות, 5 סיגריות ו-3 קפה. אחרי זה אומר לבוקר טוב, מאמי. פרדי קרוגר אחי, תגיד, חייך, מה נשמע? לא יכול, יש כאלה חבר'ה, הוא נולד ככה. הרמב״ם אומר שאנשים שנולדו במזג מסוים שאין מה לעשות. מה אני אעשה הרב? שבור את זה, אחי. קום בבוקר, כולך תאבן כזה. בוקר טוב. אבל תתחיל. בוקר טוב כזה שלך, זה בורא עולם יד נוחת עליך, על הבוקר. נזר אלוהב על ראשו. בעלך מגיע הביתה מהעבודה, מתחיל לצעוק עלייך. מה זה מה שהכנתי לאכול? אני כל היום עובד בזה, מה זה, מה זה? את כל היום בבית. כל היום בבית, בא לך להפוך שם שולחנות. את עוצרת, אומרת, שותקת. אתה יודע מה, אתה צודק. לא הספקתי בעלי יקר, תאמין לי, אתה עובד כל כך קשה. מה זה, שברתי את... תולה ארץ על? בלי מה? מה זה תולה ארץ על בלי מה? שברת את צי היצר בעולם, לענות לבן אדם שפגע בך, עצרת את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, נזר אלוהב על ראשו, הוא בא אליך הקדוש ברוך הוא עכשיו. אדם רואה מוצץ על הרצפה, מה אומר לילד או לילדה? תרימו, אל תגיד להם, תרים אתה. למה הרב? שבור את היצר שלך, את הצלות שלך. מקישים בדלת. מה תעשה? קום תפתח אתה. קום תפתח. בעלך מגיע, אומר לך, אמי, אני עוד 5 דקות בבית. תפתחי לו את. גם שלום בית וגם שבירת היצר. וואי, וואי. רובנו, אמא אומרת לך, יוסי, אתה יכול לבוא לזרוק את האשפה? כן, אבל מה? עוד מעט. כן, אני אבוא, אני הרב, אני אעשה מצווה, אבל עוד מעט. למה עוד מעט? כי אתה לא רוצה עכשיו לקום, לא בא לך לקום. המצווה היא לא תהיה כמו עוד דקה. מצווה של עכשיו, שתקום עכשיו, זה לא יהיה עוד דקה. זה מצווה אחרת לגמרי. כי עכשיו אתה עוסק במשהו, לא מתאים לך לשבור את זה. זה יצר הרע. זה יצר הרע גדול שתופס את כולנו. יש לי איזה בחור בבאר שבע, עשיתי להם לפני 2 בערך שיעור קבוע, כל יום 5. עשיתי קבלה בסוף השיעור, לא ללכת השנה לחוף ים מעורב. כאן בן אדם אמר לי, אני. אמרתי לו, אתה בטוח? אמר לי, כן. חוף ים מעורב לא הולך. גם ככה באר שבע, אני צריך לנסוע לאשקלון, אתם מבינים? אז טוב. אמר לי, אני לא הולך. שבוע אחרי כן, יום 5 הוא בא אליי, אומר לי, הרב אדשה, אני חייב לספר לך איזה משהו. אתה יודע, הוא בא כזה, שפוף כזה. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, שמע, שבוע שעבר, קיבלתי על עצמי, לא הולכת לחופי המעורב. וחבר התקשר אליי, אמר לי, בוא, אני הולכים לבריכה העירונית. ועליתי לאוטו, נסעתי איתו. אמרתי לו, אתה רוצה להגיד לי שרסת על הבריכה? אני מוציא את החגורה, אני קושר אותך. הוא אומר לי, הרב, תשמע, עשיתי, אמרתי לעצמי, תשמע, קיבלתי חוף ים מעורב, לא קיבלתי בריכה עירונית. מה, לא הרב? אמרתי לו, נכנסת? הוא אומר לי, תקשיב, אני אגיד לך את האמת, בדרך, בנסיעה, אני נוסע כבר, אתה יודע, עם הגלגל ים, עם הברווה, זה כל העניינים. אני בדרך, כן, עם הפונפון והכל. ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, בוא, אני רמה יומה. הרי מה הרב ביקש? כאילו, מה השם רוצה? שאני לא במעורב במקום. אז מה, אני לא הולך לים, הולך לבריכה, זה לא אותו דבר. עכשיו איך אני אגיד את זה לחבר שלי? הוא לא מבין תורה, מצוות מעשים טובים, כאילו. נגיד לו, עכשיו אני חוזר בתשובה תוך כדי האוטו, כאילו, מה, קיבלתי קבלה באות? הוא יגיד לו, שתבשתי. אמרתי לו, תקשיב, יש לי לחץ בבטן, קח אותי הביתה. קח אותי. אתם מבינים? ככה צריך לעשות. אם היית אומר לו, שמע, תחזיר אותי, אתמול קיבלתי קבלה, שבוע... הוא לא מבין אותך, חושב שאתה משובש. הבטן, תקשיב, אני לא יכול, קחתי... הוא אומר, חזרתי הביתה, לא הלכתי. אמרתי לו, תקשיב, אתה לא יודע מה עשית.
באותו רגע בורא עולם נחת עליך, טרח. הגמרא מספרת, אחד הצדיקים הגדולים שהיו אי פעם בשס, בגמרות, במשניות, עד כדי כך שקראו לו הצדיק. אני לא יודע אם, אני לא מכיר, אני לא יודע, לא עברתי על כל התורה ולא על כל השס ולא על כל הגמרות. אבל לא זוכר, לא זכור לי שיש מישהו בתורה חוץ מיוסף הצדיק, ונוח איש צדיק תמיע בדורותיו, שכתוב עליו הצדיק. אתם מכירים עוד מישהו כזה? אולי יש פה מישהו? אה? איזה אני, השם ירחם עליי. הלוואי. שמעון הצדיק היה משיערי כנסת הגדולה. זה מה שאני יודע. שמעון הצדיק. שימש ככהן גדול עשרות שנים. אתה יודע מה זה כהן גדול? כהן גדול ביום הכיפורים, היחיד, פעם אחת בשנה, נכנס לכמה דקות קלות. מבקש כמה בקשות קלות. במהירות ויוצא משם. נכנס למקום הכי, הכי, הכי קדוש בכל העולם כולו. קודש הקודשים. בית מקדש. הוא היחיד. איך שהוא יוצא משם, הוא מחפר לכל עם ישראל על כל האבונות. תבין, לכל היהודים בארץ ובעולם, על כל האבונות. בן אדם אחד. תבין, איזה בן אדם צריך להיות. וכינו אותו חזל, שמעון הצדיק. לא צריך לקרוא לו הרב שמעון. שמעון הצדיק זה מספיק. מה היה איתו? שמעון הצדיק, כמו שהסברנו ואמרנו, הוא היה כהן. כהן גדול. והכהנים, הרי בבית מקדש, אנשים באים מביאים קורבנות, חלקים מסוימים, הכהנים אוכלים. שמעון הצדיק אומר, אני מעיד על עצמי שמיים וארץ, מעולם לא אכלתי קורבן אשם נזיר תמה, חוץ משל בן אדם אחד. שתבינו מה אני מדבר איתכם, כל יום הרי באים עשרות, מאות, אלפים של אנשים לבית מקדש, קורבן אשם, קורבן תמיד, קורבן עולה, קורבן שלמים, קורבן חטאת, מלא קורבנות. ויש דברים, והוא אוכל, אבל קורבן אשם נזיר לא אכלתי מעולם חוץ משל אחד, שנים, עשרות שנים. מה זה קורבן אשם נזיר תמה? הנזיר אחרי שסיים עם ה-30 יום של היין, הוא רוצה לחזור לשתות יין. אז מה הוא עושה? עולה לבית מקדש, מביא קורבן אשם. על זה שאני חוזר לשתות יין עכשיו. שמעון הצדיק אומר, עד עכשיו הנזיר היה בלי יין, בלי תאווה. פתאום הוא מביא קורבן כדי לחזור לתאווה, אני לא אוכל מהקורבן הזה. מובן למה? לא אוכל מקורבן שבן אדם חוזר לתאווה שלו. טוב. אבל שמעון הצדיק אומר שאחד, בן אדם אחד, כל השנים שהוא היה כהן גדול, הוא אכל ממנו. מי זה? אומר שמעון הצדיק, אני אספר לכם. יום אחד אני יושב בבית המקדש, ונכנס נער, בחור, יפה, תואר. טוב רואי. יפה העיניים, עיניים כחולות. שערותיו, קבוצותיו לא טלטלים. יש לו פן, משהו גולש, משהו שאתה לא מאמין. בלונדיני, עיניים כחולות, משהו, כאילו ציירו אותו. שמעון הצדיק, אם הוא מתאר אותו, חבר'ה, זה לא צחוק. אומר שמעון הצדיק, ראיתי את הבן אדם, אמרתי, מה זה הבחור הזה? עכשיו, הנזיר, כשהוא בא לבית מקדש, הוא מביא קורבן, חוזר לשתות יין, אבל גם מה הוא עושה לשיער? מגלח, יש 30 יום, לא סיפר אותו. אומר לו שמעון הצדיק, בני, מה ראית להשחית שיערך הזה היפה? איזה שיער יפה, אתה הולך לשחות, מה אתה עושה? למעלה אתה עושה גלח עכשיו. אומר אותו נער לשמעון הצדיק, כבוד הרב, רואה הייתי לאבי בעירי. הייתי רואה צון לאבא, בעיר שלנו. וכשמה, כבוד הרב, אבי ביקש ממני לדלות מים מהמעיין, לשאוב מים מהמעיין. הלכתי שם למעיין, לקחתי את הדלי, באתי, התכופפתי להוציא מים, וראיתי את הפנים שלי, את הבבואה שלי. דרך המים, ראיתי את הבבואה שלי, ראיתי מי אני. בזמנם אנשים לא יודעים איך הם נראים. מי שהיה לו מראה זה רק אדם מיליונר, לא היה דבר כזה מראה. היום אתה יורד ללובי, מראה. עולה במעלית, מראה. בבית, מראה. כל מקום מראה. באוטו, מראה, מראה, מראה. פעם זה לא היה, לא יודע איך אתה נראה. פתאום הוא אומר, אני רואה את עצמי שנים לא ראיתי, ילד הייתי קטן. פתאום כשאני בחור, פתאום אני רואה את הפנים. מה קרה לו? יודעים מה קרה לו? אומר אותו נער צדיק לשמעון הצדיק. ראיתי את היופי שלי. ופחז עליי יצרי, וביקש לתורדני מן העולם. פתאום מצערי נכנס לי לראש, אמר לי, בונה, תראה איזה חתיך אתה. אם אתה פותח אינסטגרם, וואי, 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 מה אתה עושה? מה, אתה כובש את המדינה. פעם מישהו אמר לי, הרב, אני הולך במועדון הולכות אחרי נשים, מה אני אגיד לך? אני לא? אמרתי, תגיד לי, מה זה הסיפור הסבתא? אז ככה אמר לי, בחור, כזה המילים. מה אני אעשה? אני לא עוצר ביצר, באות אחריי. כן, באות לבד. טוב. הוא אומר לו, אני אומר לך, ראיתי את הפנים. את היופי שלי, יצרה נכנס לי בראש, תראה איזה יופי, תעשה עם היופי הזה משהו, אל תפספס את הפוטנציאל שהשם נתן לך,
אתה מבין, יש לך כישרון, קיבלת מתנה מהשם. לך תדגמן, לך איתי דגמני. זה יצר רע. אבל תקשיב טוב, כבוד הרב, שזיהיתי את יצר הרע. במקום זיהיתי אותו. ואמרתי לו, רשע, למה אתה מתגאה בעולם שלא שלך? הגוף הזה שקיבלנו, לא שלנו, רבותיי. הבית, לא שלנו. הילדים, לא שלנו. העבודה, לא שלנו. תן לו מי שלו, שאתה ושלך, שלו. כלום לא שלנו. אמרתי ליצר הרע, רשע, למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? במי שעתיד להיות רימה ותולעה. הגוף הזה הולכים לגבור אותו, הולך להיות רימה ותולעה. מה אתה מתגאה ביופי הזה? כך הוא אמר לעצמו, התחיל להילחם יצר הרע. ובאותה שעה הרגשתי שיצר הרע ממש נלחם איתי, נשבעתי. ואמרתי, העבודה, העבודה לשון שבועה, שאני מגלח את כל השיער לכבוד הקדוש ברוך הוא. לוקח את היופי, עוקד אותו. להשחית את השיער. אתם יודעים ששיער של הראש זה דינים. זקן זה רחמים. לכן אישה מכסה את ראשה. אישה נשואה מכסה את הראש. למה? הפשטות, הדבר הפשטני, זה בשביל הצניעות, שידעו שהיא נשואה. זהו, היא אסורה על כולם. רק נשואה לבעל אחד, נגמר הסיפור. אומר בן ישחי הקדוש, אבל בעומק על פי ספרי הקבלה, השיער זה דינים. היא מכסה את השיער, שדינים לא יבואו עליה חס ושלום. דינים זה דברים קשים, איסורים, דברים קשים. אז מה תעשה אישה רווקה? בחורה רווקה שיש לה שיער, מה כיסוי ראש, לא שמה. אומר רבן יוסף חיים הבן ישחי, היא אוספת את השיער. אם היא תאסוף את השיער, דברים לא טובים, דינים לא יבואו עליה. אבל אם היא פושטת את השיער, וככה היא מפן בעניינים, כביכול אומר רבן ישחי, בפי הקבלה, הדינים מתפשטים. לכן שיער הראש זה דינים. אומר אותו בחור צדיק, אני מגלח את השיער, נותן לבורא עולם את השיער. לכן הרב, אני משחית את השיער שלי, באתי לפה. שאלת אותי למה. שמעון הצדיק אומר, קמתי מכיסאי ונשקתי על ראשו. אתם יודעים מה זה לקבל נשיקה משמעון הצדיק? תחשוב, הבבסלי עליו השלום, נותן לך נשיקה אחי. אתה מתעלף על המקום. מהירים אותך, אתה מתעלף עוד פעם, כמה פעם? תחשוב רבי נחמן ברסלב. כפרה. פח, אתה תחשוב מה זה? רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, רבי מאיר באנס, וואי, וואי. אתה יודע מה זה שמעון הצדיק? היה משערי כנסת הגדולה? היה קדמון להם. היה נכנס, מחפר לכל היהודים על כל העוונות. תראה לי בן אדם כזה, ברגע אחד מחפר לכולם. נותן לו נשיקה על המצח ואומר לו, ירבו נוזרי נזירות כמוך בישראל. ועליך הפסוק אומר, איש כי יפליל לנדור נדר, נזיר להזיר להשם. אתה פלא, תדע לך. למה הוא פלא? למה? מה הילד הזה פלא? מה קרה? מה, אין אנשים שגוזרים שערות? יש אנשים, אני מכיר, שוברים טלפונים. מה, לא? מה הוא פלא בילד הזה? אומר שמעון הצדיק, תקשיבו טוב. הרבה פעמים בחיים שלנו אנחנו חושבים מחשבות תיאורות של מצוות. אולי אני אשמור שבת, אולי אני אפסיק עם הזה, אני אשמור את הברית. אולי אני אפסיק עם העבודה שלי בשבת, אולי אני אלך בצניעות, אולי אני מחוק תמונות הלא צנועות. אולי, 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 אולי. מעטים האנשים שקופצים ועושים את זה. אבל אתה קפצת איך שזה יהיה שיש את שערה, אתה פלא. אומר אבן עזרא, רוב העולם הולכים אחרי התאבות, ואתה, הנזיר, פורש מתאבות, אתה פלא. שבן אדם אומר, די, אני לא הולך יותר למקום מעורב. מה יש לך, מה המקום מעורב? פה הם רוקדים קצת, מה הבעיה? שותים טיפה, רוקדים, אתה עוד לא כזה דתי. אתה מכיר את הדיבורים האלה? מכיר או לא? אתה לא כזה דתי, אתה אחי, לאט לאט, מדרגה מדרגה הוא מדבר איתך, אתה מבין? קופצים למים מהר טובים, אתה מבין? הוא מחפש פסוקים, משלים. בוא נה, אחי, יש דברים שהם מדרגות, אבל יש דברים שעושים קו אדום במקום. אין מדרגות, אין פה מדרגה. אתה יכול לשבור את זה? אתה הרבה פעמים חושב על זה. שמה, אולי אני לא אלך לשם. באמת, זה לא מקום מתאים וראוי בשבילי. לא ראוי בשבילי התמונה שאני מעלה עכשיו לאינסטגרם. חושבת על זה, השאלה מה עושה עם זה. רוב העולם לא מצליחים להתמודד עם היצר. אומר אבן עזרא, אבל אם אתה מצליח להשתיק אותו, אתה פלא. נזר אלוהיו על ראשו. נוחת עליך בורא עולם במקום. למה? הצלחת להתגבר. ועכשיו תקשיבו טוב טוב, חשוב לי מאוד שתהיו קשובים, על מה בורא עולם משלם לבן אדם. על מה בורא עולם מוכן לשלם לבן אדם, מה זה שבירת היצר, מה זה אצל הקדוש ברוך הוא, כמה הוא מעריך את זה.
יש דין בגמרא, יש גמרא שלמה שנקראת בתלמוד סוטה, גמרא סוטה. על מה הגמרא הזאת מדברת? על אישה שחס ושלום סטטה. ואני אסביר. אני אתן דוגמה שתבינו. זוג נשואים באושר ואושר, שמחה, ילדים, הכל על הכיפק, 10 שנים. יש להם כבר כמה ילדים. יום אחד, 10:30 בלילה, נקרא להם אברהם ושרה. שרה אומרת לאברהם, להבדיל מאברהם ושרה, כן? שרה אומרת לאברהם, שמע, 10:30 בלילה, אל תשאל, אין חלב בבית. אין חלב בבית. אני חייבת לרדת לסופר לקנות חלב לילדים מחר, ואיך נשתנס? מה, בוא נה, גברת, 10:30 בלילה, תלכי בבוקר. היא אומרת לו, זה לחץ, לחץ, אני לא יכולה. טוב, הוא משתכנע, אומר לה, תלכי, מה אני אגיד לה? 5-10 דקות, את חוזרת, טוב. היא יורדת למטה, ממש, היא לא צריכה אוטו. היא יורדת, עוברת כביש, סופר. הסופר של שוקי. כן, זה הסופר. היא נכנסת, לסופר, כמה זמן היא צריכה להגיע לבית? 10 דקות מקסימום. 15:45, 20 דקות חולפות להן, והבחורה לא חוזרת לבית, רבותיי. 25 דקות, 30 דקות, הבעל, בוא, שם לב שאשתו עוד לא חזרה. מה עושה במקום מהפח? כי הוא חושב שקרה לה משהו, מרים טלפון. צלצל. אבל לא עונים לו. בוא, מה קורה פה? אשתי, מה קורה עם אשתי? מסכנה בטח קשה לה להרים את ה... אני יודע, שתי שקיות חלב, אני ארד לעזור לה. הוא יורד למטה, הוא רואה שחצי סופר בכלל מחובה, אין אור. חלק קטן מהסופר יש בו אור, והדלת סגורה בכלל. מונה, מה קורה פה? מתחיל לעלות לו השם ישמור כל מיני מחשבות לא טובות. מה פתאום, אשתי צדיקה, זה לא יכול להיות. הוא פותח את הדלת, פתאום! אשתו יוצאת מאיזה חדר צדדי, אתם יודעים, כל סופר יש בו איזה מחסן קטן? יוצאת, כן, תביא לי את החלב הזה של התאריך הרחוק. מסתכל, תאריך רחוק. חלב. לא, בעלי, בדיוק הוא נכנס להביא לי את החלב, מה קרה? למה אתה כזה? שום דבר, בואי, תביא את החלב, בואי הביתה רגע, בואי. איך שהוא עולה איתה לבית, מוציא את הנשק! סתם, מה פתאום? אמר לך, מציא נשק, משוגע. הוא אומר לגברת, תקשיבי טוב. לא מתאים לי כל המהלך שעשית היום. ולכן אני מביא עכשיו שני עדים קשרים, מביא איתו שני עדים קשרים צדיקים, אומר להם, זאת אשתי, שרה. למטה בסופר יש אדם, קוראים לו שוקי, לכו תראו, תציצו, תבינו מי זה. הם יורדים, רואים מי זה הבן אדם. נמוך, עם שן זהב, רחוב מפו 4. בקיצור, זה הבן אדם, שוקי, זאת אשתי. הוא אומר לאשתו, ליד העדים, אני אוסר עלייך להתייחד עם שוקי מהסופר. מה זה להתייחד, חבר'ה? היום זה אסור בכל מקרה, לא צריך לאסור את זה. אישה מזמינה היום, איש מזגנים לבית. לא משנה מי רווקה או נשואה. אני לא נכנס עכשיו למהלך בעלה בעיר, לא בעלה בעיר. היום בדור שלנו, גם בעלה בשכונה, צריך לפתוח את הדלת, לא לסגור את הדלת אם את לבד בבית. זה נקרא איסור ייחוד אם את סוגרת את הדלת. את וגבר זר בבית, גם אישה, אתה מזמין, בא איזה מטווחת עכשיו, אני יודע מה, אתה מזמין מישהי מטווחת דירות. נכנס לך בבית. שלום, אפשר לראות את הדירה? אין שום בעיה. את תסגרי את הדלת, גברת. למה, מה קרה, אדוני? לא קרה כלום, גברת, אני אדם שומר תורה ומצוות, תפתחי את הדלת. למה, אם אני אסגור את הדלת, מה הבעיה? זה שלב של קו אדום שחצית. יכול להיות שמפה אתה תידרדר ותיפול. שם ישמור, היו דברים מעולם, לא רוצה להגיד. הבן אדם אומר לאשתו, את עכשיו, אני אוסר עליך להתייחד עם שוקי, הנה פה שני עדים, היא מתחילה לבכות, אתה לא מתבייש? אתה חושד באשתך ליד אנשים ככה? הוא אומר לה, לא חושד ולא כלום גברת, אם את מתייחד איתו, אני זורק אותך עם הבגדים מהבית. לא מתאים לי מה שקרה היום. היא בוכה, הולכת לחדר, אין שום בעיה. אחרי חודש, הבחור אברהם מקבל טלפון, מילואים, עוטף עזה. מגיע לעוטף עזה, שני העדים, 11 בלילה, עושים טיול בשכונה. איפה עוברים ליד הסופר? תראה מה זה מקרה רק מהשם. איך שהם עוברים שם? לא יאומן כי סופר. את מי הם רואים יורדת מהבניין? בוא נע, שרה, אשתו של אברהם, מה היא עושה פה? עכשיו הם מתחבים שהיא לא תזהה אותם. פתאום היא נכנסת ככה לסופר, חושך! נכנסת, נסגר את הדלת. עכשיו, הם לא יודעים מה קורה שם, רבותיי. הם ממתינים בחוץ, שיעור זמן שחז ושלום, חז ושלום, שיכול להיות שם עבירה. היא הוצאת רק אחרי 25 דקות. הם מיד מתקשרים למי? למי מתקשרים? או, הם מתקשרים לאברהם, אומרים לו, אברהם, תקשיב טוב, תחזיק טוב, יש לנו בשורה להגיד לך, אחי.
מה קרה? משהו לא, לא טוב, בקיצור, משהו לא, לא, רע, משהו רע. אתם יודעים, פעם איזה אחד, לא רואה בעיניים אף אחד, מיליונר, יהודי, סופר אף אחד, עם הקריבים, מפליג ככה בספינה. עשה עבירות, לא אכפת לו כלום, יושב שם עם הענבים, שוחרר, משתזף. פתאום הטלפון מצלצל. מרים את הטלפון, הלו, לאו, מדברים, שלום? כן, מי זה? מה שלום, מה שלום עכשיו? אני עכשיו פה בחופש, מה אתה רוצה, מי זה? אומר לו, זה דוקטור איגור. מי? דוקטור איגור. אומר לו, דוקטור איגור, מה אתה רוצה עכשיו? אני פה עם הענבים בפה, שחרר אותי. אומר לו, תשמע, נשמה תאורה, אתה זוכר את הבדיקות שעשית לפני שיצאת? אומר לו, נו. אומר לו, יש לי בשורות, שתי בשורות רעות ספר, אחת רעה, אחת יותר רעה מהרעה. אמר לו, עזוב אותך, תתחיל מהרעה הפשוטה, אני עכשיו בנופש, נשמה. אומר לו, תשמע, הבדיקות האחרונות שעשית מגלות שיש לך חיידק טורף בגוף, לצערי, שתוך שבועיים אתה אמור למות. הוא פה, מה? תעיף לי את הענבים, מה קרה? מה יכול להיות יותר גרוע מזה? הוא אומר לו, אני כבר שבועיים מחפש אותך לספר לך את זה, אתה מבין? אומרים לאברהם, טוב, תחזור הביתה, בוא תשמע את הסיפור. הוא מגיע, אשתך עשתה כך וכך, לא יודעים מה היא עשתה, היא נכנסה, היא התייחדה. מה הוא מיד לוקח תיקים, הורס לה את הבגדים, קחי לחי, מה פתאום, לא עשיתי כלום, אתה חושד בי עוד פעם, מה עשיתי? התייחדתי בטעות, שכחתי, שום שכחתי, שום בטיח, סיפורי סבתא. בקיצור, הם קצרים את הסיפור, לוקחים אותה בסוף, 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 לכהן הגדול בית מקדש. הכהן הגדול משכנע אותה, בואי תשתחררי, תודי, בואי, בואי, קחי, תוותרי על הכתובה, עזבי. היא אומרת לו, תשמע, אדוני הרב, מכילה, אני לא מודע על דברים שלא עשיתי. אבל מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? לא עשיתי כלום. אומר לו, את בטוחה? כי אני צריך עכשיו להשקוט אותך במים המערערים. נותן לה כוס חרס, מים מערערים, שם איזה שיח כזה לענר, מר, קצת אפר, ולוקח את שם השם המפורש, כותב אותו על קלף. ואומר לה, תקשיבי גברת, אולי תודי לפני שאני שם את הקלף במים, כי המים הולכים למחוק את שם השם. בעולם אמר שהוא מוכן למחוק את שמו, שיגיע שלום למענם. מה המים צריכים לעשות עכשיו שהיא שותה? המים אמורים להראות לנו, האם האישה הזאת חטאה או לא. היא אומרת לו, תשמע אדוני הרב, תן לי לשתות, הכל בסדר, אני בערך שהכל נהיה בדברו, אל תדאגו לי בסדר. לא עשיתי שום חטא. היא בטוחה. לוקחים את שם השם המפורש עם הקלף, שמים בתוך המים, שם השם נמחק. כתוב לא תעשון כן להשם אלוקיכם, אבל בשביל שלום אומר השם אני מוכן. תקשיבו טוב מה קורה פה. איש אותה מהמים. אחת משתי אפשרויות יכולות לקרות עכשיו. בוא נגיד חס ושלום, חס ושלום, כן? נגיד חטאה אישה. שאני אומר חטאה, חטאה במעשה ממש. לא בדברים מסביב, המבין יבין, לא מעריך. חטאה ממש בחטא. מה קורה לבחורה באותו רגע? היא מתחילה להתנפח כמו כדור אדידס של ליגת האלופות. איך שרואים את זה, מהר, מהר, מוציאים אותה מבית המקדש מאותו מקום, שהיא לא תתמה את המקום. והיא מתפוצצת, מתה, מסכנה מייסורים קשים. מה קורה עם שוקי, שוכב משתזף בוויליץ' באלת עכשיו, בים שם? בדיוק ככה, בעל המים ככה. מה קורה איתו בדיוק באותה שעה? הוא גם מתחיל להתנפח כמו כדור של נייק אבל, של החצי גמר. מתחיל להתנפח כמו הבוב, רואים הבוב, מה זה, מה קורה לו? בום, מתפוצץ, מת. זה אם הם חטאו בחטא. לפני שאני ממשיך. האישה הזאת, בוא נגיד שהיא שותה את המים והיא לא חטאה בחטא. יכול להיות שהיו הרבה הרבה דברים, אבל בחטא עצמו לא היה שם. שימו לב טוב. מה הקדוש ברוך הוא אומר לה? אתם יודעים מה הוא אומר לה? ונקטע. אם לא נטמאה האישה וטהרה היא, היא נקטע ונזרע זרה. אומר בורא עולם. אם את נמצאת שלא חטאת בחטא עצמו, גם אם אתה קרה 20 שנה, השנה אני נותן לך בן מעל הטבע. יש לך ילדים מכוערים, אני אתן לך ילדים יפים. ילדים טיפשים, אתן לך ילדים חכמים. רגע, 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 רבותיי. כולכם מסכימים איתי שהאישה הזאת עברה כל גבול. בעלה אמרה לו לא להתייחד, מה היא עשתה? התייחדה ועוד בלילה מאוחר בלי שאף אחד ידע, ובדיוק שבעלה לא נמצא. זאת אומרת שמה היא רצתה לעשות? מגיע לה פרס? כל אחד היה שואל אותנו, מגיע לה אישה הזאת פרס? על מה בורא עולם את נותן פרסים? לאנשים חוטאים? על מה אתה נותן פרס לבחורה הזאת, ריבונו של עולם, אני רוצה להבין את התורה שלך. מלא, אני מבין, היא עשתה איזה מצווה, משהו. בואנה, הבחורה הזאת עשתה את העבירה הכי חמורה. בן אדם היום מקבל בטלפון של אשתו חס שלום איזה הודעה, הוא כבר משתגע. יכול לחנוק אותה בשינוי בטעות, שם ישמור. משתגע, מה זה, לא, לא, תחיל לצעוק, לא רוצה, הרב, מה? מה אתה מצייר, בטעות, מה מישהו? לא, הרב, לא מוכן. בואנה, הבחורה התייחדה, אתה אמרת לא להתייחד, אתה יודע מה זה?
אז על מה בורא עולם נותן פרס לבחורה הזאת, ריבונו של עולם? אני הייתי רוצה להבין את זה. איפה היית שווה, באיזה שיעור? כן? תשובה שלך? איזה תאווה היא ניצחה בדיוק שהיא הלכה להתייחד עם גבר זר? אחים יקרים, תקשיבו טוב על מה השם נותן פרסים. על מה השם נותן פרסים, על מה השם נותן פרסים, ריבונו של עולם, רק תבינו איזה הנהגה יש לקדוש ברוך הוא, לעולם לא נבין את בורא עולם. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ואין דרככם דרכיי, נאום אדוני. אתם לא יודעים מי אני. אומר הקדוש ברוך הוא, על זה שהלכת והתייחדת עם גבר זר, ויכול להיות שם, ויכול להיות שהיה שם הרבה הרבה דברים מסביב, על זה מגיע לך עונש. אבל על זה שאת עצרת את התאווה שלך, ולא המשכת לחתו, את המעשה ממש לא עשית, זאת אומרת, עצרת, שברת התאווה, מגיע לך משהו מעל הטבע. אני אומר השם, אני מפריד את האבון עונש, אבל זה שעצרת, קבלי פרס. שני חברים נכנסים חס ושלום למועדון, אסור! זה עבירה. נכנסים, עזר מעבירה, אני שותה פה, אני בא, אני מנקה את הראש. אם לא, אני אהיה בדיכאון, כבוד הרב, זה מותר. בסדר, אין בעיה. בטח מותר, בטח. יצרם אומר לך, הכל מותר. נכנסת, שני חברים נכנסים. שתיים בלילה, אחד מהם אומר לעצמו, נופל לו הסימון, בוא נה, מה אני עושה פה, ריבונו שלום, אתמול הייתי בשיעור תורה, מה נה, אני רוצה להיות יהודי קשה, מה אני רוצה, מה אני, פיצול לשיעור, לא מתאים להיות כאן, תראה מה הולך כאן, הכל חושך, אם היית רואה את הפרצופים של אנשים, היית בורח, אחי, הכל חושך, שלא תראה גם את השערות סבתא על הבגלה שאתה אוכל, לא מתאים להיות פה. בשתיים בלילה, אומר חבר שלו, שמה, אני חייב ללכת, אני, יש לי כאבי ראש, אני סחרחורות, אני חייב לצאת. הולך הביתה, חבר נשאר עד 5 בבוקר, ראו לו יצא בשתיים. אומר בורא עולם, על זה שנכנסת למקום הזה, שזה אסור, אני צריך לנקות אותך. אני צריך לנקות אותך, אין ברירה. אבל על זה שעצרת בשתיים והלכת הביתה ולא המשכת עד 5, אני מגיע לך פרס. ולא פרס רגיל, מעל הטבע. אתם מבינים את העומק של הקדוש ברוך הוא? אי אפשר לרדת לחקר, מה זה הנהגת שמיים? לית מחשבה תפיסה בך כלל. לכן אין דבר כזה, שמע הרב, אבל אני כל שבוע לא כל כך צנוע, מה זה ייתן בשבת, ביום שני, ביום שלישי, מה זה ייתן? זה ייתן, זה ייתן, זה ייתן. כי יום אחד, דקה אחת שאתה שובר תמיד, דקה, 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 דקה. מישהו בא רב איתך בכביש, לא יודע מה, אתה אומר לו, בוא אדוני, כנס לך נייד, שחרר אותי, בוא צא, כנס לך נייד שם. בוא תעקוף אותי עוד 5 שניות יותר, אני עוד דקה איתך ברמזור הבא. נתת לו. אתה שברת את העצר נשמה, מגיע לך פרס. אתה יודע מה זה שבוע לא לצפצף בכביש? שבוע לצפצף בכביש. אתה ביום יום אחד שאתה שומר לא לצפצף, בורא עולם יורד, יושב לא מעליך עם הנזיר, יושב לידך באוטו. אומר, תשמע, אם אתה הצלחת היום שלם לא לצפצף, אני לידך. יום אחד אל תריב עם בעלך. יום אחד תפתחי לו את הדלת עם חיוך. יום אחד. תגידי, אני יום שישי, בלילה, יום שני, יום שלישי, קחי איזה יום מסוים. תגידי לעצמך, אני ביום הזה, גם אם הוא לא עונה לי, הוא מסנן אותי, הוא לא מדבר איתי, הוא רב איתי, הוא התעצבני. אני פותחת לו ביום שני את הדלת, אהלן בעלי. לא מעולץ. שלום בעלי. בוא נוביל אותך בבקשה. בדיוק להשפעה, תיקח, תזרוק את הזבל. סתם. קבלי אותו באהבה, בוא תשתה איזה שוקו חם, משהו, איזה נס על חלב. צמחי אותו! אתה יודע מה זה לשבור את היצר? אין דבר כזה בעולם. לכן אדם צריך לדעת, גם שבת, גם תפילין, גם כל המצוות. זה לא בשביל בורא עולם. זה בשבילך, זה לטובתך, שתשבור את היצר, שתקבל פרש, תהיה מוכן, תהיה כלי לקבל. השם כל כך רוצה לתת לנו, אנחנו רק צריכים להיות הכלי. לפעמים אדם אומר לבורא עולם, הנה השם, קיימתי מצווה בשבילך. למה זה בשביל בורא עולם? זה בשבילך. תקשיבו סיפור, לפני חודש, אברך צדיק אצלנו בכולל, חבר שלי, אומר לי, סניר, אתה חייב לקרוא סיפור באלון. אני אתן לך את האלון, תראה אותו, את הסיפור. האלון הזה נמצא אצלי בבית. תקשיבו סיפור, לא תאמינו. באלון הזה יש מלא מלא פרטים, לא זוכר את כולם, שמות, הכל. מספרים, הכל, אני לא זוכר את הכל, אני אספר לכם מה שאני זוכר. עיקרי הדברים אני זוכר. יהודי מאמריקה, מיליונר, איש עסקים, רציני, בשם דיוויד מילר, זה השם של הבן אדם באלון. דיוויד מילר, הבן אדם הזה איש עסקים מיליונר, יהודי עובד, טס ממקום למקום, עסקים, מיליונר. ויש לו כלל כשהוא טס. הוא עולה על טיסה, יש לו כלל. יש לו את התיק הקטן שלו עם כל העניינים, חשבוניות, כל הדברים, הלפטופ, לא יודע, כל הדברים שלו, שהוא עולה למטוס, אבל יש לו עוד תיק קטן, שני תיקים תמיד הוא עולה איתם, עוד תיק קטן. מה יש בתיק השני? תפילין. הוא לא מוכן לשים תפילין בתא המטען. למה?
זורקים שמה, שמה, כל האלה, זורקים את התפילין, מונה, זה לא מכובד, זה לא הכבוד של התפילין, השם ישמור. אז מה הוא עשה, החליט? התפילין איתי. הוא יושב בטרמינל, ממתין לטיסה שלו. הוא יושב מדבר עם אשתו בטלפון, והתיקים לידו. קריאה ראשונה לעלות למטוס, מספר, טטטה, לעיר כך וכך באמריקה. הוא יושב, שומע, אומר, טוב, זה קריאה ראשונה, שנייה, שלישית, בשלישית אני אעלה, נדבר עם אשתי עכשיו. קריאה שנייה, קריאה שלישית, שם האלה שמקבלים את הכרטיסים ואת הזה, אומרים לו, אתה מפה, רואים אותו שם לבד, אתה תיסה פה כך וכך, מספר, הוא אומר לה, כן, יס, יס, אומרת לו, קוויד, יוצאים. אז הוא אומר לה, אוקיי, אוקיי, תוך כדי מדבר עם אשתו, אתה יודע, נכנס, כן, מוציא לה את הכרטיסים, את העניינים, ועובר. יורד מדרגות, יוצא לכיוון השדה, עולה במדרגות של המטוס, נכנס. הוא מתיישב, הוא עדיין בטלפון עם אשתו. מדברים עליו ועל דעת, אתה יודע, תוך כדי שהוא מדבר עם אשתו, בינתיים יש את המסכים שמראים למי שטס, איך לחגור את החגורה, אם מתפוצץ המטוס, מאיך לקפוץ, מפחידים אותך על ההתחלה, אבל לא משנה. אתה רק מהלחץ רוצה לחזור חזרה הביתה, אבל לא משנה. הוא יושב בינתיים הטלפון טוב, הוא מבקשים להרים את, אתה יודע, את המדף הזה של האוכל והעניינים, לחגור הכל, הוא מסודר. טוב, אשתי נדבר כשאני אנחת, בום, ניתק. תוך כדי הוא מסתכל על התיק הלפטופ, בונה, הוא קולט שהתיק השני של התפילין לא עליו. איפה התיק של התפילין? הוא מסתכל, אתה יודע, למטה, הוא מבקש מה הוא תה לי לזוז רגע לעבור, מסתכל, פותח את הלמעלה, לא רואה תיק. בונה, דיברתי עם אשתי, יכול להיות שהתיק של התפילין איפה נמצא? בספסל, בשם בטרמינל. הוא קם מהר, אתה יודע, כולו לחוץ, איש עסקים, נראה מכובד. אומר לדלת, פליז, אסקיוז מי, I'm Jewish, מצווס, תפילין. חצי אנגלית, חצי עברית, כן, מה שאני לא יודע, אני אומר. אומר לה, תפילין. אומרת לו, בוא תיס תפילין, אני יודעת אמריקה דולרים רק, איזה תפילין. זה שם מדברים רק דולרים. אז הוא אומר לה, לא, תקשיבי, אני תפילין, אני אדם מכובד, אני כך וכך, אני חייב לרדת שתי דקות, אני חוזר. התחילה לצחוק לו בפנים, אני אומר, לא יודע, חזור, מה זה אוטובוס. נגמר, הכל סגור, אותו אנחנו יוצאים, יש זמנים פה למטוס, מה זה פה? הוא אומר לה, פליז, אני מבקש ממך, תביא דייל אחר שמבין במה שאני מדבר. הוא מנסה להסביר לה, אני פה נוסע, טס איתכם קבוע. בבקשה, איזה 3-4 דקות ויכוחים עם האישה הזאת מעל הזמן. היא אומרת לו, תקשיב אדוני, אני לא יכולה לעזור לך, הוא מתחיל לצעוק, אז תביא לי מישהו שכן יכול לעזור לי. זה מקרה חד פעמי, לא קוראים כל יום דברים כאלה. אני יורד דקה, חוזר, במקום כמה דקות שאנחנו מתווכחים פה. היא אומרת לו, תקשיב אדוני, אני הולכת להביא את החיים משמרת. הוא אומר לו, תביא את מי שאחראי פה, בקיצור. מגיע אחרי זה 7 דקות של ויכוחים איתה, איזה אחי קרנף. מה זה פרובלם? הוא אומר לו, מה הבעיה? הוא אומר לו, הפרובלם שלי זה התפילין. מה התפילין? מה אתה רוצה? אומר לו, מצוות, תקשיב, אני פה, כך וכך, טס קבוע, תבדוק במסוף את השם שלי, דיוויד מילר, טס קבוע, איש עסקים, אני אפרנס אתכם יופי יופי, תמיד במקומות מכובדים וכו' וכו'. בקיצור, הוא אומר לו, תשמע, מה שאתה מבקש, לא בא בחשבון, זה לא יכול לקרות, עדיף תשב אדוני, אנחנו טסים, יוצאים לטיסה. אנחנו 10 דקות איחור בגללך, אתה יודע את זה? אתה יודע שאתה חצוף? הוא אומר לו, אני יודע שאתם חצופים, שאתם לא ככה, אתם זלק, זה השירות שלכם. הקיצור, ויכוחים, רבע שעה. תבינו, הטייס כבר ממתין, לא מבין למה אחראי משמרת, לא אומר לו אפשר לצאת. קם הטייס עם הקסקט של הדתיים, בא אליו, אמר לו, אומר להם, מה קורה פה? עכשיו אם הטייס לא רוצה לטוס, אין טיסה. אז הוא אומר, הנה יופי, הטייס פה, אומר לו, אני רוצה להביא את התפילין. אומר לו, זה תפילין. עוד 2 דקות ויכוחים עם הטייס, אומר לו, הטייס, תקשיב, מה שאתה מבקש לא יכול לקרות, אבל אני אעשה משהו שמעולם לא עשיתי, בגלל שאתה מעכב אותנו 17 דקות כבר. פתחו לו את המדרגות, שיצא הביתה, שילך הביתה, הוא לא טס איתנו. מה פתאום? אני, הוא אומר לו, אתה, או שאתה איתנו ואין תפילין, או שאתה הולך לתפילין. הוא אומר לו, אז אני הולך לתפילין. ובגללכם הולך להפסיד עסקה של מיליונים. הוא אומר לו, זה לא בגללנו, זה בגלל ההחלטה שלך. אתה יכול לשבת ולטוס. הוא אומר לו, אין בעיה. עכשיו הוא יורד במדרגות, הוא אומר לו, תחכו לי דקה, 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 דקה. הוא אומר לו, כן, כן, בדקה שאתה תבוא, אנחנו כבר נהיה באוויר, אין בעיה, לך, לך. הוא רץ, מהר, מגיע לספסל, מה הוא רואה שם? שקית עם התפילין, מרים, נשק אותם, בא לרוץ, באמרה, מה הוא רואה? הוא רואה את המטוס כבר, אתה יודע, זה הולך למסלול שלו. הוא מרים את העיניים לשמה, הוא אומר, בורא עולם, מסרתי נפש על התפילין שלך, רק תראה כמה, הוא נשק אותם, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, והפסדתי הרבה כסף בגללך. בשביל התפילין האלה הפסדתי מלא כסף. אחים יקרים, תקשיבו טוב טוב מה קרה לדיוויד מילר הזה. הוא לא ידע שהוא לא עושה טובה לתפילין, התפילין עשו לו טובה, וברור להם עושה לו טובה. המטוס הזה היה בדרך למגדלי התאומים. זה היה המטוס מספר 2 בדרך לשם. המחבלים, מה רצו לעשות? מאל קיידה, רצו באותו רגע,
באותו שעה, באותו רגע, באותו שנייה, ששני המטוסים ייכנסו ביחד בשני הבניינים. ואז יהיה פיצוץ אדיר, ששני המגדלים האלה, לא רק שיתפוררו כל האנשים בתוכם וכל מי שהם מסביב. אבל בגלל דיוויד מילר החצוף, והצדיק, שהתחצף לאמריקאים, והיה מוכן להתחצף לכסף שלו, ולעסקים של הבן אדם שחיכה לו, ולהיות עם הקדוש ברוך הוא ולרוץ אחרי התפילין, בגלל ה-17 דקות הללו, שהוא עיכב את המטוס, בינתיים המטוס הראשון שנכנס במגדל הראשון, שפירר אותו, מה קרה למגדל השני שהבינו שיש פה בלגן? כולם ברחו מהבניין, וכל מי שהיה מסביב ברח מהבניין, ברח מהלמטה, יש חנויות, כל מיני דברים שם, וכבר הגיעו משטרות, וכיתרו את המקום והכל. ואז המטוס השני הגיע ובום. אבל כותב אותו אלון, אותו מספר סיפור, שבזכות דיוויד מילר והתפילין שלו, שבזמן הזה של ה-17 דקות, ניצלו קרוב ל-10,000 איש. בגלל תפילין. חשבתי על הסיפור הזה ואמרתי, סניר, יכול להיות שיש יהודים שמניחים תפילין והיה טילים. נחת בבית, לא פגע בבן אדם בזכות איזה נער שקם בבוקר אמר אני מניח תפילין, שברת את האהבה. יכול להיות בגלל מישהו שסגר את העסק בשבת או מישהי שקיבלה צניעות, השם שמר על איזה מישהו שלא יכנסו בו ברכב, בום. אם יהודי אחד הציל גם חלק מרב גויים, רובם היו גויים שם, מרקאים, היו גם יהודים, אבל הוא הציל קרוב ל-10,000 איש בשביל תפילין. יכל להגיד עזוב, אני אקנה שם חדש, אני זה, יכל מיליון דברים להגיד. לא, עיקרון, אני אשבור את היצר. כשאדם שובר, הוא רואה בעיניים את הקדוש ברוך הוא. גם אם זה בתוך העבירה, השם ישמור. אתם מבינים מה זה בורא עולם? אפשר להבין מזה? אי אפשר להבין. כמה שננסה להבין וננסה לספר וננסה להביא ראיות מהגמרות והתורה והמצוות, אי אפשר להבין, רבותיי. מי מהגברים פה מוכן לשבור את יצר הרע בחודשיים הקרובים לא ללכת לחופי המעורב? מי הגבר הראשון? מי הגבר הראשון או מהבנות? חודשיים, מי שרגיל ללכת, חודשיים, לא נכנס לחופי המעורב. חודשיים. וואי, וואי, מגיע למחיאות כפיים. מה שהיה, היה, העיקר להתחיל מההתחלה. מה שהיה. תדליק לי את הנשמה, בתחדש אותי. את הנש... מה השם של הגברת? כרם? אימם. כרם בת? בת שושנה. רווקה? בת כמה? כרם בת שושנה. שהקדוש ברוך הוא יגזור עליך גזרות טובות. תזכי לזיווג הגון. השנה לחופתך, פרנסה בשפע, עושר ושמחה. בזכות זה שתשמרי על עצמך, יהי רצון שזה יהיה לכל השנה, אמן. מי עוד רוצה פה מהגברים, מהאנשים? אתה מוכן עם האישה מוכנה? היא פה? היא פה? איפה האישה? מוכנה? מוכנה, מוכנה. הכפיים, מגיע הכפיים. ואריה עם נשק. צדיקים, מה? מה השם? אני זוכר אותך, שבוע שעבר סיפרת לי ש... רגע, אתם נשואים או עוד לא? מאורסים. קיבל על עצמה איזה יום לג בעומר, נכון? כל ה... שרוף כל הבגדים. שרפה בלג בעומר את כל הבגדים, מגיע למחיאות כפיים. איש עם אדוני מברך את אדוני משבר חבדנו קדושים וברך את הזוג היקר להקים בית נאמן בישראל. ברכה והצלחה, פרנסה ושפע, תשובה אמיתית. תזכו להכניס את הקדוש ברוך הוא לחיים שלכם. כן, אני רצון לומר? אמן. יש עוד מישהו או מישהי? גם אתה? וגם אתה. כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב. תודה רבה לך, השם. כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב. תודה רבה לך, השם יתברך. מה השם שלך? יהודה בן? עודד. עודד?
ומה השני, מה השם של הצדיק השני? מיכאל בן רינת. יש עוד מישהו או מישהי? אתה לא הולך לגמרי כבר? ים מופרד אין בעיה, מותר. יש פה ים מופרד בתל אביב? יש בין הכוכבים לצוק. בין הכוכבים? בין הכוכבים לצוק. יש משהו באמצע? חזק. אז נו, הנה, יש לכם אלטרנטיבה אחרת, מה? מי מהגברים והאנשים מוכן עוד? אני מברך, אני ממשיך. זה את רצון, זה הנזיר מהדרום. וואי, וואי, וואי. חוף שרתון בתל אביב אומרים פה. גם אתה? או, איי, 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 איי. לנו על בלי שאין אלא. איזה צדיק. מה השם שלך? מה השם שלך? איך? יצחק בן? רינה. עוד, עוד אנשים, עוד. מי עוד? אני מסיים 10 שניות. אני עובר למשהו אחר. הנה מחורה מצוית, איזה צדיקה, וואי וואי. מה שהיה, היה, העיקר להתחיל. מה השם שלה? רומי מרים בת. אור? לא שומע טוב. אורלי. חזק. מי עוד? מי עוד פה מהגברים? מה אנשים? מה קורה למעלה? אנשים זה דבר... מה זה זה? אני לא עושה, אתה תעשה את זה, אני... יש פה יהודי שהביא לי טלפון, אבל יש פה תמונה של הרב הצדיק, תמחה כך לפני שאתה שובר, הוא רוצה לשבור את הטלפון. חבר'ה, הוא כותב לי פה, אני אגיד לכם מה הוא כתב. הוא אדם אמיתי. הוא כותב לי ככה, כל העולם נחרב בגלל זה. שבור. אז אני אומר לו שבור. לא, עכשיו תכף אתה תשבור את זה. בסדר? מי מהיהודים פה עוד קבלה של חודשיים לחוף ים מעורב? הנה הצדיק, מגיע לו מחיאות כפיים. מה השם שלך? יוסף חיים בן שמחה. וואי, איזה שמות. עוד מישהו או מישהי? אני חותם את הברכה. וואי, וואי, מגיע לה נחיות כפיים, נמעלה. עתירה ישראל, עתירה, תיגו, אריה עלו אתה, ואריה משג, מי לא עירה, מי לא עירה, עתירה. כיגור אריה לא אתה. מה השם? אדר אלעד בת סנדרה? חנה? זמן פציעות. מישהו נכנסת? מישהי או מישהו? איש עם אדוני מבורך מטב הזולה, מי שברך אבותינו ואמותינו. יברך את כל היהודים היקרים והצדיקות שנמצאות פה, שקיבלו על עצמם, חודשיים הקרובים לא נתקרב לחופי המעורב. שהקדוש ברוך הוא בזכות זה יגזור לכם גזרות טובות. זכו לפרנסה בשפע. זיווגים הגונים. הצלחה בכל מעשי ידיכם. כן יהי רצון לומר? אמן. שכל אשר על לבכם יתקיים לטובה, אמן. מי מהגברים פה יקבל על עצמו? כן. שלי? וואי, וואי. רגע, ראשית. רבנו שג בקול גדול, אין שום יאוש, אין שום יאוש, אין שום יאוש בעולם כלל. רבנו שג בקול גדול, אין שום. מה השם שלה? נברך אותה, ברכה חזקה. רבקה בת מזל.
שהקדוש ברוך הוא יגזור עליך גזרות טובות. זכות כל התמונות שמחקת, כל תמונה השם יעשה לך נס, לא ינקה לך מהזכויות. תזכי למה שיש לך בלב, ואת רוצה מאוד שיתקיים השנה, אמן. רבקה? גרושה, שהשם יזכה אותך לבעל צדיק, שתחי איתו עד 120. תביא איתו הרבה צדיקים וצדיקות. מגיע למחיאות כפיים, חבר'ה, מסירות נפש. טוב, רבקה, אם כבר ככה חיזקת בנות, מי מוכנה מהבנות למחוק תמונות לא צנועות מהאינסטגרם והפייסבוק? מי מוכנה למחוק תמונות לא צנועות מהאינסטגרם והפייסבוק מהבנות? וואי, וואי. מה השם שלה? אילנית בציגלית? שהקדוש ברוך הוא יגזור עליה גזירות טובות. תמיד עם חיוך על הפנים. השם יזכה אותך לאושר ושמחה. תשובה אמיתית. בת כמה את? 15, זה מפחיד. כי אם את ביחד קצת עכשיו השנה לחתונה. שהשם יזכה אותך. צריכה לנסוע למרוקו נראה לי, אם את רוצה את זה. שהשם יזכה אותך בעיתו ובזמנו לחתן צדיק אמיתי. אמן. ובזכות הקבלה שלך, השם יגזור על כולנו גזרות טובות. חבר'ה, מי מהגברים פה בשבת יקבל על עצמו לשים כיפה? הנה היהודי הצדיק הזה. מי שלא שם בשבת לשים כיפה. גם אתה? גם אתה. מגיע להם מחיאות כפיים, חבר'ה. מגיע להם. אני אברך אתכם. לפני זה, מי מהגברים פה אין לו ציצית? אין לו. אני אביא לו עכשיו מתנה, בתנאי שהיא תהיה עליו 30 יום, בלילה לא חייב לשים אותה. 30 יום יעליך, בלילה לא חייב לשים אותה. מי הראשון פה שרוצה ציצית? תרי"ג מצוות כל שנייה. לא לחוס עליי, אני רוצה לתת לכם. כן. אין מה לפחד מהציצית, היא קלה מאוד. 30 יום. הנה, הנה הצדיק מאחורה, השם ישמח אותך. השם בשמחה יגלו את השם. מי עוד, מי עוד, מי עוד? גם אתה, מי עוד? ממה הוא מפחד, מה הוא מפחד? לא לוחצים בן אדם. מי עוד רוצה ציצית? 30 יום. נברך את היהודי היקר שלקח שם מאחורה וכבר עליך שים אותה נראה לי. איש עם אדוני מברך מתן זלם. שברך אבותינו יברך את היהודי היקר שלקח ציצית. הקדוש ברוך הוא יגזור עליו גזרות טובות. זכה אותו לאושר ושמחה. שמירה והגנה. תשובה אמיתית. תן לי רצון לומר אמן. עוד מישהו? לפני שאנחנו סוגרים את השקית נגמר. לך יש? למי אין 30 יום ישים? אתה תחלק להם, אני אגיד להם שיש את זה טוב. שים שם, אני אגיד להם שיש לה נשוי. מי שנשוי, יש פה ספר, תביא לי רגע את הספרון רבי דוד. יש פה ספרון על טהרה. מי שנשוי, נשוי, נשואה. חשוב מאוד לקרוא את ההלכות פה, הכל פה על פי הרב עובדיה יוסף, והשפה הכי פשוטה שיש. מי שהולך להקים בית, ומי שכבר נשוי, ועדיין לא יודע את כל ההלכות של שמירת הטהרה בבית, זה יסוד לכל הבית. זה יהודי יקר, אברך אצלנו מזמור לאסף. אה? אתה רוצה ציצית? וואי, וואי, וואי. אה, ספר, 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 הבנתי, הבנתי. חשבתי שהוא הצליח לשבור את העצר, אבל טוב, קח את זה. אז זה דבר ראשון. לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה פה עוד קבלה מסוימת, חזקה ביותר בעזרת השם. מי יקבל עצמו בשבת הקרובה, אני לא יודע אם הוא שומר או לא, בשבת הקרובה לשמור את השבת במסירות נפש אדירה. מי שלא שומר את השבת הקרובה למסור נפש, לשמור את השבת. פרשת בעל אותך, אתה מגיע למחיאות כפיים לצדיק הזה. יש שמר השבת, כי יש שמר השבת אל ישמרני אותי לעולמי עד ונועו. מה השם שלך? איך?
אמרה בן רויטל, מי עוד רוצה שבת הקרובה? מה הבנים? גם את? מה השם? אילנית. אילנית, אילנית. כן, מה, הלאה, מה עוד? מי עוד? שבת הקרובה. גם אתה? או, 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 איי, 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 או, שלך, שלך, שלך. עליך. מה השם שלך? איך? גל בן מיכל. יש עוד מישהו, מישהי? למעלה? שבת. טוב, אני מברך. איש שם אדוני מברך, מתי אדוני מי שברך אבותינו ואמותינו יברך את מי שקיבל עצמו את השבת הקרובה, שהקדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות. יתן לכם מצב רוח טוב. תזכו לעונג בשבת. תמיד לרצות שבת, לשמור אותה. כן ירצון אומר? אמן. חבר'ה, תקשיבו טוב. קודם כל ולפני הכל, אני רוצה להודות לצלם שלנו, מגיע לו מחיאות כפיים, לירן הצדיק. שהגיע לפה משמונה בערב ומחיכה פה עד 10 בלילה, היה בכלל בשיעור אחר, אמר לי הרב, אני עוזב, בא אליך. זה היה שיעור שלנו שם, אי אפשר היה לצלם, הוא בא לפה, הוא מסר נפש וגם שם שמור אותו ואת אשתו הצדיקה שנתנה לו לבוא לפה היום. דבר שני, יש פה את עדן הצדיק שפה שם לנו פה את השירים, מגיע לו מחיאות כפיים וגם סיים אירוע. זה די-ג'יי שכל מי שצריך די-ג'יי חרדי למקום שלו, זה עדן, צדיק. וגם למשפחה היקרה, המשפחה שבערכת אותנו פה בבית כנסת הזה, שמזמינה אותנו, שעוד שבועיים יש לנו פה עוד שיעור, מגיע להם מחיאות כפיים, שאתה נחומי.